לגבר גבר הזה קוראים רני, בן 36 מיבנה. נשוי פלוס נסיכה קטנה. פלוס דג זהב שעונה לשם סטיב. רני מילואימניק גאה, פרמדיק מד"א לשעבר, שמחפש תפקיד עם משמעות שיבוא לו כמו דג זהב. וזאת מורן, קצינת רפואה מפיקוד דרום. מורן בדיוק מעדכנת את יוני המפקד שלה שכרגע יש מחסור גדול בפרמדיקים, ושאין לה מושג מאיפה יתעדו פרמדיקים שעברו הכשרה מלאה. לפתוח תפקיד איפה? מיל ג'ובס. מיל מה? מיל ג'ובס. הופה, מילואימניקים, תקשיבו לעצה מדג זהב. בדף מיל ג'ובס באתר המילואים תוכלו למצוא ים של תפקידים שמתאימים לכישורים ולהתמחות שלכם, שיספקו לכם משמעות עם תרומה למדינה ולכם. תעלו את קורות החיים שלכם, תגישו מועמדות לתפקיד שאתם רוצים, ויש סיכוי טוב שתעלו בחכה. ברכות אבא לה, התפקיד החדש. לך תציל חיים, ואל תשכח מי הציל אותך, אפליקציית מיל ג'ובס זמינה לרשותכם עכשיו עם מגוון גדול של תפקידים משמעותיים. היכנסו עכשיו, מילואים.idf.il. מיל ג'ובס, מילואים שמתאימים. הלו, יש תפקיד בשלדג?